תשימו קישור בלבותיים, תגיד לו מפיקים, אוהב לשחררים. נפתח את זה. ניקח קישור, בצורה כזאת. תשימו צד אחד מהקור העורף, בסדר? יד על יד מול הבצע, בסדר? קישור, מעלות, תרימו ראש ולפתוח. נסתכל יצחק, נסתכל בפנימה ונסתכל יצחק. נעשה עוד ארבע. מה? עוד שלוש. בטח, בטח, פה. עוד שתיים, בדיוק.